פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת ויירא, ממשיכה התורה לעסוק בניסיונותיו של אברהם אבינו. כפי שהזכרנו בשבוע שעבר את דברי המדרש, ניסיון ראשון בלך לך וניסיון אחרון בלך לך. ניסיון ראשון בלך לך אל ארץ המוריה, אחרון במוריה, וראשון בלך לך אל הארץ אשר אראך. היינו רוצים היום לעסוק בעזרת השם בנושא שהתחלנו לעסוק בו בשבת שלפני חג הסוכות, ביום חמישי שלפני חג הסוכות, יום לאחר יום הכיפורים. עסקנו בו ממש בנקודה קטנה, ואני רוצה בעזרת השם להרחיב בה. לפני שניכנס לעומק הדברים, רק נפתח בדברי רש"י בפרשת השבוע: וירא השם אל אברהם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. מביא רש"י בשם חז"ל: יום שלישי למילה היה, והקדוש ברוך הוא בא ושאל בשלומו. חז"ל מביאים מכאן ראיה שיש מצווה לבקר את החולה. גמרא במסכת סוטה אומרת הגמרא שאדם חייב להידבק במידותיו של הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מבקר חולים, אף אתה מצווה לבקר חולים. מניין שהקדוש ברוך הוא מבקר חולים, אומרת הגמרא, שנאמר: וירא השם אל אברהם באלוני ממרא, והוא יושב פתח אוהל כחום היום. חז"ל בגמרא, אומרים חז"ל, שהקדוש ברוך הוא לא רצה להטריח את אברהם אבינו בשלישי למילה, ולכן הוציא חמה מן הרתיקה, כדי שלא יבואו אורחים על אברהם אבינו. אבל אברהם אבינו היה לו כזה צער על זה שאורחים לא באים, אז שלח לו הקדוש ברוך הוא שלושה מלאכים. בדברי חז"ל ששלושת המלאכים היו רפאל לרפא את אברהם, מיכאל לבשר לשרה, וגבריאל להפוך את סדום. עד כאן דברי הגמרא. באיזה יום הגיעו המלאכים לביתו של אברהם אבינו? על פי מה שכתוב ברש"י, זה היה בחג הפסח. כך כותב רש"י: שוב אשוב אליך, אומרת התורה, כעת חייו ולשרה בן. אומרים חז"ל שיצחק אבינו נולד בחג הפסח, והמלאכים התארחו בביתו של אברהם אבינו בחג הפסח. והיות והם התארחו בביתו של אברהם אבינו בחג הפסח, אמרו המלאכים: נחזור בעזרת השם בשנה הבאה, כעת הזאת, ואז לשרה בן. ואז יהיה לשרה בן, ולכולי עלמא, ולכולי עלמא יצחק אבינו, ולכולי עלמא יצחק אבינו נולד בחג הפסח. והיות והוא נולד בחג הפסח, לכן המלאכים התארחו שנה קודם אצל אברהם אבינו בחג הפסח. אם ככה, אומר רש"י, האירוח של המלאכים הייתה בביתו של אברהם אבינו בחג הפסח. ישנם ראיות נוספות, כפי שמביא הטור בשם אחיו, שחג הפסח מכוון כנגד אברהם אבינו, שנאמר: לושי ועשי עוגות, מכאן שפסח היה. השפתי חכמים הביאו: משה בני ישראל אשר ישבו במצרים 30 שנה ו-400 שנה. אומר רש"י שהחשבון הוא ממתי? החשבון מתחיל מברית בין הבתרים, אז זה 430 שנה. ו-400 שנה, אומר רש"י, מתחיל מלידת יצחק, שהרי נאמר: ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. מתי מתחיל? ברגע שנולד יצחק. יצחק נולד בפסח, אומר השפתי חכמים, וכעבור 400 שנה בפסח יצאו עם ישראל ממצרים. אלה הדברים שאומר השפתי חכמים. אבל הגמרא במסכת ראש השנה, אומרת הגמרא בראש השנה דף י"א, שהמלאכים היו בביתו של אברהם אבינו בחג הסוכות. שואלת הגמרא: איך זה יכול להיות בחג הסוכות? הרי לכולי עלמא יצחק אבינו נולד בפסח. אם המלאכים התארחו בחג הסוכות, מחג הסוכות ועד הפסח יש בסך הכל 6 חודשים.
ואם זה שישה חודשים, אז הילד שנולד הוא נפל. איך זה יכול להיות? הרי לכולי עלמא יצחק אבינו נולד בפסח. אלא אומרת הגמרא, אותה שנה הייתה שנה מעוברת, אם הייתה שנה מעוברת, אז היו שבעה חודשים, ואז אין בעיה. אלה דברי הגמרא במסכת ראש השנה בדף י' א'. אז תוספות כבר מאיר במקום, צריך לדעת שבפרקי דרבי אליעזר פרק חפתת כתוב שהברית של אברהם אבינו הייתה ביום הכיפורים, כך כתוב בפרקי דרבי אליעזר. אז אם הברית היה ביום הכיפורים וזה היה בשלישי למילה, אז זה לא סוכות בכלל, אלא מה התאריך? י' ג' בחודש תשרי, זה עדיין לפני סוכות, כבר תוספות מאיר את זה שם במקום. מי שירצה יעיין בתוספות, יש עוד פני יהושע ועוד מפרשים, לא ניכנס עכשיו לעומק העניין. רק נדע שתוספות מאיר כבר את ההערה הזאת. חז"ל אומרים שמה שזכינו למצווה הזאת, מה שזכינו למצווה הזאת שנקראת סוכה, בזכותו של אברהם אבינו. אומרים חז"ל במדרש רבה במדבר הבא, באברהם כתיב והישענו תחת העץ שעשה להם סוכה, והקדוש ברוך הוא עשה סוכות לבניו ביציאת מצרים, שנאמר כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציאי אותם מארץ מצרים. במדרש בפרשת השבוע בראשית רבה פרשה ממחת אומרים חז"ל, אתה אמרת הישענו תחת העץ, חייך שאני פורע לבניך. מה? עננים במדבר, פרס ענן למסך, בארץ מניין, שנאמר בסוכות ישבו שבעת ימים, ולעתיד לבוא מניין, שנאמר וסוכה תהיה לצל יומם. עד כאן דברי המדרש. פירוש הדבר שאברהם אבינו אירח את המלאכים בביתו בחג הסוכות. הערה מעניינת נוספת ראיתי בכתביו של רבי יוסף אנגל, שמביא דבר מאוד מעניין. ידוע לכולם שהסוכה, כך כתוב בספרי הקבלה, כבר דיברנו על זה פעם, שהסוכה באה למתק דינים. מה זאת אומרת למתק דינים? סוכה בגימטריה 91, כשזה סוכה מלא, סמך וו חף א', סוכה מלא גימטריה 91. הגימטריה של ה-91 זה עירוב של מידת א' ד' נ' י', שזה 65 בגימטריה, והוויה, שהוויה בגימטריה 26. 26 ביחד עם 65 זה גימטריה 91 סוכה. פירוש הדבר שבכוח הסוכה יש למתק את הדינים. למה? כי נמצאים אחרי הימים הנוראים, ואם חס וחלילה נגזר גלות, אז על ידי זה שנכנסים לסוכה, אנחנו נכנסים בצילה דמאמנותא, זה מגן על עם ישראל. על פי זה מסבירים כולם את דברי המשנה הידועה, שאדם שיורדים לו גשמים בחג הסוכות, זה נראה כאילו רבו שופך לו קיטון על פניו. למה? החז"ל אומרים שם משל לעבד שבא למזוג כוס לרבו, ורבו שפך לו, הוא בא למזוג ורבו שפך לו קיטון על פניו. מה זה למזוג? היה לו יין, והעבד שלו בא להכניס בתוכו מים. למה? כדי שהיין זה תוקף הדינים, ואם יין זה תוקף הדינים, אתה מערב אותו בימיים, אז אתה ממתיק את הדינים. את אלה שנוהגים, שעושים קידוש, לפני שעושים קידוש, שופכים מים לתוך היין למזג, כי היין זה בחינת דינים, והמים זה בחינת חסדים, אז מערבבים זה עם זה, כידוע לכולם. אומר רבי יוסף אנגל, הרי כתוב כאן שבשכר שנאמר וישענו תחת העץ, זכו לסוכה. אומר רבי יוסף אנגל, הנה מכאן ראיה, שיש לך ראיה לעניין הזה של מיזוג הדינים. למה? כי יין, הוא אומר, בגימטריה 70. מים בגימטריה 90. 90 ו-70, כמה זה ביחד? 170. כמה זה עץ בגימטריה? מה? 160. כמה זה עץ בגימטריה? 160. הוא אומר, זה מה שאמר להם אברהם אבינו, וישענו תחת העץ. מה זה טענו תחת העץ? זו סוכה. למה? כי הסוכה, הוא אומר, ממזגת את הדינים, וברי אמר להם, ישענו תחת העץ, עץ בגימטריה, אומר, 160, זה תערובת של מים ויין, כך כותב רבי יוסף אנגל. על פי זה נוכל להבין הערה נפלאה שאמר לי אחד ממשתתפי השיעור, אמר לי הערה מאוד יפה. רש"י כותב, וישענו תחת העץ, אומר רש"י, תחת האילן. הוא שאל אותי, מה רש"י הוסיף כבר? מה חשבת שעץ, מה הכוונה להציץ? בטח עץ, מה רש"י בא להוסיף תחת העץ, תחת האילן? מה רש"י מוסיף כאן? אז הוא אמר לי שזה הפשט, מה שכולם אומרים, עץ,
הוא אומר, אומר רשי תחת האילן, כמה זה אילן בגימטריה? 91. אז אומר רשי תחת העץ, עץ זה בגיזוג של, אמרנו, של מים ויין ביחד. איפה המים ביחד? בסוכה. אומר רשי תחת האילן, כי אילן בגימטריה 91, זה אותו גימטריה של סוכה. אז הם אלה מצאנו כאן פשט נפלא נוסף של רבי יוסף אנגל. ניסינו לחבר למי שזוכר לפני חג הסוכות, שהחג היחיד שהתורה מביאה בו את המילה אזרח לא מופיע לא בפסח ולא בשבועות. הוא מופיע גם ביום הכיפורים. אבל גם יום הכיפורים מתחבר לאברהם אבינו כידוע לכולם. אברהם אבינו נימול ביום הכיפורים. ובפרקי דרב אלעזר פרק כ"ט כתוב שבזכות אברהם אבינו אנחנו ניצולים בדין ביום הכיפורים. כי הקדוש ברוך הוא רואה את הדם של המילה ובזכות זה עם ישראל ניצל. אז ביום הכיפורים נאמר המילה אזרח. וגם בחג הסוכות נאמר אזרח, אבל בפסח לא נאמר אזרח, בחג השבועות לא נאמר אזרח. למה נאמר בחג הסוכות אזרח? בגלל שהיות ואזרח זה כינוי לאברהם אבינו. איפה מצאנו שסוכות, שהמילה אזרח כינוי לאברהם אבינו? שנאמר פסוק בתהילים משכיל לאיתן האזרחי, פסוק בתהילים מזמור נונטט, וחזל בגמרא בבא בתרא דורשים חזל, מי זה אזרחי? זה אברהם אבינו. למה אזרחי זה אברהם אבינו? הוא אומר פשוט מאוד, כיוון שנאמר, מהאיר ממזרח צדק, קראנו בהפטרה של שבוע שעבר, מהאיר ממזרח צדק, זה אברהם אבינו, כידוע לכולם. אם ככה, איתן האזרחי זה כינוי לאברהם. היות ובזכות אברהם זכינו לסוכה, לכן אומרת התורה, כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. עד כאן הבאנו בקצרה מה שדיברנו לפני חג הסוכות, ומי שרוצה רק עוד סנסן אחד, הבאנו את מה שאומר הגאון מווילנה, שהרמז שחזל אומרים, אף על פי שחזל אומרים שאבות הקדושים קיימו את כל התורה כולה, עם כל זה חזל שואלים באופן ספציפי על סוכה, מניין שישב אברהם אבינו בסוכה? אומרים חזל שנאמר והשם ברך את אברהם בכל, בכל זו סוכה. שואל הגאון מווילנה למה בכל זו סוכה? בכל יכול להיות גם שילוח הקן ויכול להיות גם מצוות לקט שכחה או פאה, מה זה מצא דווקא בכל? אמר הגאון מווילנה, האות ב' המילה בכל מרכיבה את שלושת הפסוקים שמסמנים את חג הסוכות. האות ב' זה בסוכות ישבו שבעת ימים, האות ח' כל האזרח בישראל ישבו בסוכות, והאות ל' למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי. אומר הגאון מווילנה והשם ברך את אברהם בכל זו סוכה. טוב, עד כאן דברים שאמרנו למי שזוכר. דיברנו בשבת שלפני חג הסוכות, דיברנו על זה, היה למחרת יום כיפור, אולי אנשים קצת היו עייפים, לא זוכרים, אבל זה מה שהזכרנו בשיעור של לפני חג הסוכות. איך אברהם אבינו עשה ברית מילה? השאלה הזאת יש לה זקן יותר ארוך מהזקן שלי. שאלה איך היה מותר לו בכלל למול ביום כיפור, זה הרי לא בזמנו, אם זה לא בשמנו, איך היה מותר לחלל? שאלה ארוכה, תמצא בה לפחות 20 תשובות יש על השאלה הזאת. טוב, רבותיי. מה? אין לו מצווה ואויסה, זה נכון. אתה בכלל, השאלה, ברגע שהוא אמר לו למול, אז יכול להיות שזה נקרא כן ביום השמיני. לא, לא נכנס לשאלה, יש הרבה תשובות בזה, לא זה הזמן. רבותיי, אני רוצה להיכנס ברשותכם לנושא שהתחדש לי אחרי השיעור. החג הסוכות דיברנו, אבל דיברנו והתחדש לי נושא מסוים, בעקבות השיעור התחדש לי נושא, ואני רוצה לדבר עליו. א' כל, תשאלו אותי, מה קרה, התעוררת סוכות? א' כל, כן. אני מתגעגע לסוכות. אומר לכם מפורש, מצידי יכול להיות סוכות ממחר עכשיו חודש, אין לי בעיה. שיהיה עכשיו עוד פעם סוכות, לא זה הבעיה. חוץ מזה, שאנחנו נמצאים בימי חג הסוכות. למה נמצאים בימי חג הסוכות? למי שזוכר, דיברנו שהשפעת החגים משפיעה עד מתי? עד אחרי, נו. אז כמה זמן חלף מסוכות? חג הסוכות, אמרנו, מתכוננים לראש השנה 30 יום, אז השפעת ראש השנה 30 יום. מתכוננים ליום הכיפורים 40 יום, אז זה נמשך עד מתי? עד יום י' במר חשבן. מתחיל חג הסוכות מתי? בתתוו בחודש. אז בתתוו במר חשבן מתחיל חג הסוכות. אז השפעת הימים הנוראים עד יום רביעי הבא, יש עדיין השפעת יום הימים הנוראים, זה חבט בחודש חשבן. נכון שיש כאלה שאומרים שגם עד חנוכה, בסדר גמור, אבל קודם כל לקחנו את מה שכתוב מהדברים המפורשים שהבאנו בשם השם משמואל. הדבר ראשון, אנחנו תחת השפעת החנוכה, וחוץ מזה, שלא סתם ככה בחרתי חנוכה. א', כי אברהם אבינו עירח את המלאכים בביתו בסוכות, זה מה שהבאנו כאן, אבל לא סתם בחרתי את זה, ואני אגיד לכם למה התעורר בסוכות.
אז כדי להבין למה התעורר בסוכות, אני רוצה לקרוא בפניכם דברי מדרש בפרשס אמור. מי שמקיים מצוות סוכה יזכה לשבת בסוכה של סדום. נו, אז זה כבר קשור לפרשת השבוע. אומרים חז"ל שמי שמקיים מצוות סוכה יזכה לשבת בסוכה של סדום. נו, אז אתה מבין שגם בסדום יש סוכה. אנחנו רוצים לדעת מה יש בסוכה של סדום. אז דבר ראשון, בוא נראה מה יש בסוכה של סדום, נחזור לסוכה של אברהם אבינו, נדבר על הסוכה של אברהם אבינו, ומהסוכה של אברהם אבינו הלכו להפוך את סדום. אז בואו נתחיל עם אברהם אבינו ואחרי זה נגיע לסדום. אתם רוצים לדעת מה יש בסוכה של סדום? אני מקריא לכם. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שמקיים מצוות סוכה יזכה לשבת בסוכה של סדום, שנאמר ועמק סוכות המדד. ואיזו היא סוכה שהיא בעמק? ואומר, זה סוכה של סדום. מה יש בסוכה של סדום? שבעה אילנות משחכות זו על גבי זו. תאנים, ענבים, רימונים, שקדים, אפרסקים, אגוזים ותמרים על גביהם. כן, כוונה לא אילנות, כוונה שהענפים של האילנות. אז מילא יש לך אחד על השני שבע. חוץ מזה, מי אמר לך שבסדום חיפשו כשר? זה מה שכתוב כאן, שנאמר וסוכה תהיה לצל יומם. אז רבותיי, אם בסדום יש סוכה, אז אנחנו מותר לנו לדבר קצת על הסוכות, ונעשה מצא את ההבדלים בין הסוכה של אברהם לבין הסוכה של סדום, ונראה כאן כמה דברים מעניינים. אז גם אם תשמעו דברים שכבר דיברנו עליהם, אל תבואו בתלונות, כי אני חוזר על זה פעם נוספת, אני לא לוקח תשלום. אז לכן, גם אם אני אחזור על נקודות שכבר הערנו אותן, שלא תיבהלו, יש לי מטרה, כי אני רוצה להגיע לסדום. אם אני לא אגיע לסדום, אני צריך לעבור קודם כל דרך חברון של אברהם אבינו ומשם להגיע, ואני חייב ברשותכם לחזור בחזרה לחג הסוכות כדי להגיע לסדום. הזוהר הקדוש בפרשס אמור כותב הזוהר שבחג הסוכות השכינה פורסת את כנפיה על הסוכה. כך לשון הזוהר. ואברהם וחמישה צדיקיה באים להתארח בסוכה, והם הנקראים בשם אושפיזין. דבר ראשון, הזוהר הזה זה פצצה. למה? דבר ראשון, שבאים אושפיזין. ומי שזוכר, דיברנו לפני סוכות, למה מזמינים את האושפיזין לפני סוכות ולא משפידים אותם, למה מזמינים אותם לפני פסח? זה דיברנו. אבל הזוהר כותב כאן שחג הסוכות כמה ימים זה? שישה ימים. למה? הוא אומר חג הסוכות מגיעים האושפיזין. מי מגיע? אברהם וחמישה צדיקיה. אברהם וחמישה צדיקיה זה שישה אנשים. איך יכול להיות שמוזמנים רק שישה מאושפיזין? זאת אומרת שרבי שמעון בר יוחאי סובר שחג הסוכות הוא שישה ימים. בא רבי אבא, פסקה אחריו, ואומר לא ייתכן דבר כזה. למה לא ייתכן? כי סוכות הוא לא שישה ימים. סוכות זה שבעה ימים. שנאמר בסוכות תשבו שבעת ימים. נו, אז מי השביעי? אמר רבי אבא, אברהם וחמישה צדיקיה ודוד המלך עמהם, דוד מלכה משיחה עמהם. אלה הדברים שאומר הזוהר. טוב, מאיפה אתה לומד שיש אושפיזין? אומר רבי אבא, פעם אחת כתוב בסוכות תשבו שבעת ימים, ואחרי זה כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. בקדמית תשבו לאושפיזין, ואחרי זה ישבו כל עם ישראל. אלה דברי רבי אבא. אני רק אוסיף עוד קטע אחד. אומר רבי אבא, תדע לך שחייבים להזמין עניים לסוכה. כך הוא כותב, עניים. למה? כי החלק שאתה מזמין אושפיזין שייך לעניים. ואחד שלא מזמין לסוכה שלו עניים, אומר, תדע לך שהאושפיזין בורחים מהסוכה. אתה מזמין אושפיזין, אם לא הזמנת עניים, אם אין שם מסכנים, הם בורחים. ולפני שהם יוצאים, אומרים, תשמע, בסוכה של הקמצן הזה אסור לשבת. שנאמר, אל תלחם את לחם רעיים. כך מביא הזוהר הקדוש. אם יש אחד שלא מזמין מסכנים, טוב. לא כל אחד יכול להזמין מסכנים, כי צריך לדעת שלא בכל מקום יש מסכנים. יש מקומות שלחפש את המסכנים האלה בנרות. חוץ מזה, שיש בני אדם שכל הסוכה שלהם זה
מטר וחצי על מטר. מה הוא ושתי בנים שלו, או שלוש בנים, ואיפה ישים את המסכנים? טוב, ואם הוא צריך להכניס כיסא של האושפיזין, וזה אסור להיות כיסא מפלסטיק, האושפיזין אתה לא יכול לתת להם כיסא מכתר. אתה לא נעשה להם כיסא של אליהו הנביא, זה כיסא מכובד. דרך תכניס עוד עניים בתוכו. נו, אבל ברוך השם יש לנו פתרון פה בסטפשיל, עשו סוכה גדולה, אתה נותן להם כסף ב-720 שקל, אתה מזמין עני לכל השבוע כולו, יצאת ידי חובה אולי בזה שאתה נותן להם את הכסף והם מערכים בשליחותך. אלה הדברים שאומר הזוהר. אני רוצה ברשותכם לעמוד על דברי הזוהר, כי הזוהר הזה הוא פלא מופלא. למה? הזוהר כותב, אברהם וחמישה צדיקיה. איפה אברהם וחמישה צדיקיה? מה קרה? הספר מגלה עמוקות, בתחילת פרשה זבוהירו, כותב דבר פלאי. כותב הספר מגלה עמוקות, וירא אליו השם באלוני ראשי תיבות איוב. מה הוא רוצה? מה הוא בא להגיד לנו כאן? וירא השם אליו באלוני ראשי תיבות איוב. מה הוא רוצה? המגלה עמוקות כותב לנו שבפרשה הזאת מונח ההבדל שבין איוב לאברהם אבינו. איוב ואברהם אבינו זה נושא שבעזרת השם עוד פעם נרחיב עליו. זה גם קשור לפרשה הזאת בהרחבה גדולה, אבל לא זה הזמן לעסוק בזה. חז"ל מגלים לנו, ואולי נתחיל דווקא מאברהם אבינו, לא מאיוב. אברהם אבינו, מגלים לנו חז"ל, פתח בתי תמחוי בארץ. פסוק שמופיע בהמשך הפרשה, והייתה אשל בבאר שבע, אומרים חז"ל, אשל ראשי תיבות, אכילה, שתייה או לינה או לוויה. אברהם אבינו פתח בתי תמחוי. מה עשו בבתי תמחוי האלה? נתנו לאנשים לאכול. והפלוס היה שלא שילמו. אלא מה? כל מי שבא אמר אברהם, בבקשה תברכו, הנה זה השם של הקדוש ברוך הוא, תברכו אותו, הוא ברא את העולם, וככה מחדיר באנשים אמונה. כתוב באיזשהו מקום באיזה שכר קיבל עם ישראל בזכות זה שאברהם פתח בתי תמחוי? אף מילה לא. והייתה אשת בבאר שבע, שום מילה לא מופיע מה קיבל עם ישראל בזכות המעשה הזה של אברהם אבינו. אבל בפרשת השבוע שלנו, כאשר אברהם אבינו פעם אחת ויחידה, מארח בביתו שלושה אורחים, שנראים כערבים, בשלישי למילה, ואברהם מקבל אותם, את אותם אנשים שלא צריכים בכלל לאכול. למה? מלאכים. אבל הוא לא יודע שהם מלאכים, מבחינתם זה ערבים. באים ערבים ומזמין אותם, ולא רק מזמין, משתחווה לפני, וישתחו ארצה. ראית פעם מישהו שמשתחווה בפני אורח? מי משתחווה? אברהם אבינו, בא אורח, משתחווה, בוא בבקשה, בואו בבקשה, מזמין אותם, משתחווה לפניו ארצה. משתחווה, מכניס אותם הביתה, בבקשה, תשטפו קצת את הרגליים, ולאחר מכן מציע להם לאכול, ואומר לשרה אמנו, מהרי, שלוש שעים כמחסולת, מהר! מה מהר? פסח, שלא תניח את הבצק. אתם יודעים כמה זה שעה? כמה זה שעה? בערך 8 קילו. מהרי שלוש שעים כמחסולת. באים שלושה אנשים, כמה מכינים להם? 24 קילו. אתה יכול לאכול את זה? אברהם אבינו, מושגים, באים אנשים, 24 קילו במפורת יוסף. פסח היה, טוב. מה חוץ מזה? נותן להם גם חמאה וחלב, ועושה להם בן הבקר אשר עשה. אומר רש"י, בן הבקר אשר עשה, אומר רש"י בשם חז"ל, אתה יודע מה היה? שלוש לשונות בחרדל. רבותיי, שלוש לשונות בחרדל. אתם יודעים כמה שוקל לשון? קילו וחצי אם זה עגל. אם זה פרה או שור, אתה יכול להגיע לשתיים וחצי קילו. אפילו 3 קילו, תלוי מה בן פורת יוסף. 3 קילו ניקח, אתם יודעים, ממוצע, 2.5 קילו. 2.5 קילו, אתה יכול לתת לבן אדם לאכול 2.5 קילו בשר? זה 2 תרנגולות. למי שלא מכיר לשון, זה 2 תרנגולות. אתה יכול לאכול 2.5 קילו בשר? אתה אוכל רבע עוף. עד פה. נותן אברהם אבינו 3 לשונות בחרדל. ואם אברהם אבינו לוקח לשון אחת, 2.5 קילו, פורס אותו ל3, יוצא לכל אחד מהפציינטים 800 גרם. לא מספיק? 800 גרם זה 3/4 תרנגולת.
לא מספיק? לא. צריך לחתוך את זה שלוש. יש מזל שזה אברהם אבינו שנתן להם בשר. אם זה הייתה אישה, הייתה קונה חסה, קוצצת איזה מלא חסה, עם פירורים של לשון בפנים, ורוטב אלף האיים מלמעלה, אחרי אתה מחפש עם לופו, אתה מחפש את הבשר. אברהם אבינו שלוש לשונות בחרדל, בן פורת יוסף. חזל אומרים לנו, שלוש לשונות בחרדל. למה כל כך חשוב לחזל להגיד לנו שלוש לשונות בחרדל, ואם זה היה שלוש לשונות בצ'ילי חריף? מה חשוב לחזל? שלוש לשונות בחרדל. מה כל כך חשוב? תדע איזה תפריט עשה אברהם אבינו חרדל. מה קרה? אם אתה רואה שחזל היה חשוב להם כל כך להגיד לך איך היה התפריט, איך רואים לזה היום? קולינרי, יש משהו כזה מילה. מה, נכון? קולינרי? קולינרי. מה חשוב כל כך הקולינרי של אברהם אבינו? איך? מביאים לך איך בדיוק האוכל? מה קרה? מה החגיגה שישנה כאן? ואתה רואה שהתורה מפרטת לך לפרטי פרטים, כמה הוא אכל וכמה לחם הוא הזמין ואיך הוא הגיש את זה ומה עשה שם והוא עומד עליהם. הכל פרטים, התורה מפרטת לפרטי פרטים. והייתה אשל בבאר שבע, שאברהם אבינו יש לו בית תמחוי ובאים לאכול שם מאות ואלפים. התורה לא כותבת מה היה, מה שהיה היה, אכלו מה שאכלו, מרק, מנה ראשונה, ואחרי זה אכלו קוסקוס, ואחרי, מה אכפת לך, מה אכלו, אכלו מה שאכלו, הכל בסדר גמור. לא, כאן התורה מפרטת לך שלושה מלאכים. אומרים חזל, בכל מה שעשה כאן אברהם אבינו, הקדוש ברוך הוא שילם לבניו. מה? אומרת הגמרא בו מציאה, תנא דרבי שמואל, בשכר שלושה זכו לשלושה, בשכר חמאה וחלב זכו למן, בשכר והוא עומד עליהם זכו לעמוד ענן, בשכר יוקחנה מעט מים זכו לבריאה של מרים. רבותיי, כל פעולה שעשה כאן אברהם אבינו זכו בניו. בשכר מה שאברהם אבינו פתח בתי תמחוי ואכלו שם אלפי אנשים, שום דבר לא מופיע. מה כאן החגיגה שבשלושת המעשים האלה? אנחנו נאמר יסוד, והיסוד הזה כבר דיברנו עליו בעבר, דיברנו עליו, רק נחזור ונרענן אותו לצורך העניין. איוב, כך מופיע בתנת, כך מופיע באבות דרבי נתן פרק ז', שאל את הקדוש ברוך הוא שאלה. מה השאלה שהוא שאל את הקדוש ברוך הוא? ריבונו של עולם, אין כמוני בהכנסת אורחים. אין כמוני. פתחתי את הבית שלי מארבע רוחות. אין אחד שבא הביתה ולא מקבל לאכול מה שהוא רוצה. אם הוא רוצה בשרי, מקבל בשרי, רוצה חלבי, חלבי, רוצה פרה ופרה, והכל יש אצלי. 24 שעות כפול 7 יש אצלי אוכל. אין כמוני בהכנסת אורחים. שהוא קיבל את האיסורים, הוא פונה לקדוש ברוך הוא, אומר, מה אתה רוצה ממני? מה, אני פחות מאברהם אבינו? מה אתה רוצה? בלשון שמופיע באבות דרבי נתן, בפרק י"ד, יש נוסחה ב' לאבות דרבי נתן, יש שתי נוסחאות, בנוסחה ב' כתוב הנוסח הבא. התחיל איוב משתבח ואומר, מה עשה אברהם אבינו ואני לא עשיתי? הוא פונה לקדוש ברוך הוא, תגיד, במה אברהם אבינו יותר טוב ממני? אמר לו איוב, אמר הקדוש ברוך הוא לאיוב, עד מתי אתה משתבח? אתה לא כמו אברהם אבינו. למה? אם לא בא אני לביתך, אתה לא מרחם עליו. אתה מחכה שיבואו אנשים. אברהם אינו כן. מיום שלישי למילה הלך לרוץ לחפש אורחים. איפה אתה ואיפה אברהם אבינו? רבותיי, באבות דרבי נתן בנוסח א' מופיע נוסח שונה. אומר לו הקדוש ברוך הוא לאיוב, עדיין לא הגעת לחצי שיעור של אברהם אבינו. מה זה חצי שיעור? שאתה, איוב, יושב בבית, מחכה שיבוא אורחים. אברהם רץ לחפש אורחים. אתה עץ שדרכו להכילו בשר, רכילתו בשר. עץ שדרכו לשתות יין, השקיתו יין. אברהם אינו כן. עץ שאין דרכו לאכול בשר, רכילה הוא בשר. עץ שאין דרכו לשתות יין, השקעו יין. מה כתוב כאן? עד יש מרבותינו שרוצים לחלק את זה בין חסד לרחמים. החופץ חיים עושה את ההבדל שבין חסד לאהבת חסד. מה ההבדל בין חסד לאהבת חסד? חסד זה אחד שבאים אליו ואומרים לו, תשמע, אני צריך הלוואה, והוא נותן, הוא עושה חסד. אהבת חסד זה בן אדם שרץ אחרי החסד, רץ לחפש חסד. למה? הוא אוהב את זה. אחד שאוהב דבר, רץ לחפש כל הזמן. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, איפה אתה ואיפה הוא? אתה יושב בבית, באים אורחים, אתה נותן להם לאכול, לא באים אורחים, ברוך השם עוד יותר טוב.
באים אורחים טוב, לא באים אורחים עוד יותר טוב. אבל אברהם לא יכול להירגע אם עובר עליו יום בלי אורחים. הוא לא נרגע. הוא לא יכול להירגע איך ייתכן דבר כזה שעובר עליו יום לא מאורחים. הוא חולה, אתה פטור, אתה מסתער פטור, לא. אומר, פטור, הכל בסדר גמור. אני לא יכול לחיות בלי חסד. לא יכול לחיות. זה אברהם אבינו. רבותיי, אם ככה נוכל להבין מה מתכוון המגלה עמוקות. ויראה אליו השם באלוני ראשי תיבות, איוב, מה רוצה להגיד לנו מגלה עמוקות? כאן נקודת ההבדל שבין אברהם אבינו לבין איוב. אברהם אבינו רץ לחפש אורחים, לכן נראה אליו השם. ואילו איוב יושב בבית. יושב בבית זה כמו המפעלים של אברהם אבינו, והייתה אשל בבאר שבע. במה התורה נותנת שכר? היא לא נותנת את השכר הגדול על חסד. על מה היא נותנת? על אהבת חסד. על הריצה לחפש אורחים. על הריצה לעזור. את שאין דרכו לאכול בשר, רכילה או בשר. אם אדם אין לו מושגים באוכל, אברהם אבינו הכניסו מושגים באוכל. שלוש לשונות בחרדל, מי סוגל לאכול את זה? אברהם אבינו נותן את המושגים האלה. בא בן אדם, אלו, מה תשתה? תן לי כוס מים מינרלים, מה אני צריך יותר? מים מינרלים אומר, תשתה בקופת חולים לפני בדיקת דם. פה הוא אומר, תשתה אמרלד ריזלינג. ומה זה אומר? תשתה אומר. זה תשתה פעם אחת, אתה תבין על מה מדובר. מה זה? מושגים של אברהם אבינו. אברהם אבינו יחדיר מושגים באנשים. כך אומר הקדוש ברוך הוא לאיוב. רבותיי, אם אלה הדברים, נוכל לסגור את הקצוות. בא הספר זאב יטרף, ואומר דבר נפלא, הזוהר סבר שהעניין של אברהם אבינו, אברהם וחמישה צדיקיה, כי המשנה, הגמרא במסכת שבת, בשונה מהמשנה במסכת פאה, אנחנו בכל בוקר אומרים, אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא, מקרים את המשנה באבות, במשנה אחת, סליחה, משנה בפאה. כיבוד אב ואם, וגמילות חסדים, והשכמת בית המדרש, שחרית וערבית, והכנסת אורחים וביקור חולים, והכנסת כלה ולוויית המת, ועיון תפילה, ואהבת שלום בין אדם לחברו, ונשישתו ותלמוד תורה כנגד כולם. זה אנחנו אומרים כל בוקר. בגמרא, במסכת שבת, קכ"ז, מונה הגמרא שישה דברים. אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה, והקרן קיימת לעולם הבא. אחד, אומרים חז"ל, הכנסת אורחים. שתיים, עיון תפילה. שלוש, מגדל בניו לתלמוד תורה, זה אין פה, אין במשנה שלנו. הרביעי, השכמת בית המדרש שיש לנו. החמישי, עדן את חברו לקו זכות. והשישי, ביקור חולים. עד יש כאן כמה פריטים שלא מופיעים במשנה במסכת פאה. אומר הספר זאב יטרף, זה אברהם וחמישה צדיקיה. למה אברהם וחמישה צדיקיה? כי זה מה שכתוב כאן. הכנסת אורחים מזה, אברהם אבינו. עיון תפילה מזה, יצחק, למה? ויתר יצחק להשם. לא אחי שתו, כי הכרה היא. הבא, הבא בתור, מגדל בניו לתלמוד תורה מזה, יעקב אבינו. 12 ילדים, כולם פרחים. השכמת בית המדרש מזה, משה רבינו. וישכם משה בבוקר ויעל אל הר סיני, וחזל כל עליותיו של משה רבינו, בהשכמה. זהו. הבא בתור, עדן את חברו לקו זכות. מי זה? אהרון הכהן, אוהב שלום ורודף שלום. האחרון ביקור חולים, מי זה? יוסף הצדיק. למה? ויוגד ליוסף, הנה אביך חולה. אם ככה אומר הספר זאב יטרף, עכשיו תבין למה הזוהר אומר אברהם וחמישה צדיקיה, כי אברהם זה הכנסת אורחים, ומהכנסת אורחים יוצאים חמישה ענפים. מי זה החמישה ענפים? אז יש לך עיון תפילה, זה יצחק, מגדל בניו לתלמוד תורה, זה יעקב, ויש לך השכמת בית המדרש, זה משה, עדן את חברו לקו זכות אהרון, ביקור חולים. דוד המלך לא מופיע כאן. סובר הזוהר, אברהם וחמישה צדיקיה. עד כאן ספר זאב יטרף, דבר נפלא. רבותיי, בא רבי אבא, והוא אומר, לא ייתכן, לא ייתכן שלא מכניסים את דוד המלך, לא ייתכן. חייבים לומר, אברהם וחמישה צדיקיה, ומוסיפים את מי? דוד המלך. אני מתפלא. מה הפלא הגדול? אין לך מישהו שמחובר יותר לחג הסוכות מאשר דוד המלך. למה? בכל ברכת המזון, שאנחנו מסיימים את ברכת המזון בסוכות, מה אנחנו אומרים? הרחמן, הוא יקים לנו את סוכת דוד הנופלת. נו. אז הוא, עד כדי כך שהמשיח, איך קוראים למשיח? משיח בן דוד, זה נכון. אבל הגמרא במסכת סנהדרין, בדף צדיק ו' עמוד ב', אומרת הגמרא. אמר רבי נחמן לרבי יצחק,
אולי אתה יודע מתי מגיע ברנפלי? אומר לו, מי זה? מי זה? ברנפלי. אומר לו, מי זה בכלל? לא מכיר אותו. אומר, מי זה ברנפלי? המשיח, אומר. המשיח, אותו אתה קורא ברנפלי? אמר לו, כן. שנאמר, אורח המונו, יוקים לנו, את סוכס דוד, הנוי פלס, אז קוראים לו ברנפלי. איך קוראים למשיח? משיח קוראים לו ברנפלי, על שם מה? סוכת דוד הנופלת, זה המשיח. אז נכנס אברהם, נכנס יצחק, יעקב, משה, אהרון, יוסף, והמשיח לא בפנים. איך ייתכן דבר כזה? בא רבי אבא ואומר, חייבים להכניס את דוד המלך, חייבים. אז אברהם וחמישה צדיקיה ודוד עמהם. רבותיי, אבל רבי שמעון בר יוחאי לא מכניס אותו. ולמה רבי שמעון בר יוחאי לא מכניס אותו? אז הדבר הזה מאוד הציק לי. ואני רוצה לומר לכם דבר, אני לא יודע אם זה האמת, אבל עלה לי רעיון. הרעיון מבוסס על ספרים. אבל להגיד לכם שזה בדיוק מה שהזוהר מתכוון, לא מצאתי מישהו שאומר, לכן תיקחו אותו ברבון מוגבל. מופיע במתי מוישה, סימן תו תו קוף נון זין, עמוד העבודה. אומר המתי מוישה, היום השביעי של חג הסוכות קוראים לו הושנה רבה. ונקרא שמו הושנה רבה. למה קוראים לו הושנה רבה? אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אני יחיד ואתה יחיד. אתן לבניך יום המיוחד לכפר את עוונותיהם. וזה הושנה רבה. אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אני יחיד ואתה יחיד. אתן לך יום מיוחד, הושנה רבה. מה הכוונה? אומר המתי מוישה, גם זה מדרש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני קוראים לי אהיה. איפה הפסוק בסוף פרשת שמות? משה אהיה אשר אהיה. כמה זה אהיה בגימטריה? 21. ואתה הדור ה-21 שממתי? מבריאת העולם, אתה הדור ה-21. אתן לבניך יום המיוחד, יום 21 בחודש תשרי, בשביל מה? אומר הקדוש ברוך הוא לאברום, אם אין כפרה לבניך בראש השנה, יהיה כפרה לבניך ביום הכיפורים. אם לא ביום הכיפורים, יהיה בו שנה רבה. הבנו? אם ככה יוצא שהיום הזה, יום חפה לבתשרי או שנה רבה, חוזר בחזרה לאברהם אבינו. למה? אמנם זה סוכות, אבל היום הזה ניתן במתנה למי? לאברהם אבינו. אם הוא ניתן במתנה לאברהם אבינו, סובר אולי הזוהר, שאברהם וחמישה צדיקיה זה עד יום השישי של חג הסוכות, הגענו ליום השביעי, לאיפה חוזרים בחזרה? לא שנה רבה. רבותה, יוצא שכל הימים הנוראים מכוונים כנגד אברהם אבינו. למה? ראש השנה מכוון כנגד מה? עקדת יצחק. פרשת השבוע אשר יאמר, היום בהר השם יראה. היום זה ראש השנה. ביום הכיפורים היה מה? ברית מילה של אברהם אבינו. חג הסוכות קיבלנו בזכותו של אברהם אבינו. והושנה רבה זה מתנה נוספת לכפרה נוספת, חוץ מראש השנה וחוץ מיום הכיפורים, קיבלנו מתנה נוספת, הושנה רבה. אם ככה, אמרתי לעצמי דבר נפלא. יוצא שביום הושנה רבה חוזרים בחזרה לאברהם אבינו. אם חוזרים לאברהם אבינו, סבר הזוהר, שאם זה חוזר לאברהם אבינו, יש אברהם וחמישה צדיקיה, וביום הושנה רבה חוזרים בחזרה לאברהם אבינו. אומר המגלה עמוקות בפרשת השבוע, אברהם אבינו קרא לבית המקדש בשם הר, פרשת השבוע נאמר, אשר יאמר היום בהר, השם יראה. אומר המגלה עמוקות, הר, ראשי תיבות הושנה רבה. מה גילה אשר בהר השם יראה? הושנה רבה. למה? לפי שהושנה רבה ניתן מתנה לאברהם אבינו, ולכן הוא נקרא הושנה רבה, כי אברהם אבינו אהב את הקדוש ברוך הוא אהבה רבה, והעמידה הזאת רומזת לאברהם אבינו. טוב. כאן בא מגלה עמוקות, עמוד שלם, מנסה להסביר למה אברהם אבינו הלך לבקש על סדום. מאמר נפלא, חטאת סדום הייתה רבה, וצריכים את אברהם אבינו שהמידה שלו רבה, ועדי זה הוא בא וכיפר עליהם, דברים נפלאים. בסוף הדברים שמגלה עמוקות הוא כותב דבר פצצה, פשוט דבר פלא. אברהם אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא, אולי יש 50 צדיקים, אולי יש 45. אולי יש 40. אולי יש, מה צריך להיות השלב הבא? אין 35. שלושים. אין יותר חמישיות. פעם אחת הוא ניסה חמש. נכון? מ-50 ירד ל-5.
למה הוא לא יורד ל-35? מכאן הוא קופץ עשיריות, 30, 20, 10. 10 אומר, אין יותר, גמרנו. אומר המגלה עמוקות, כשעמד אברהם אבינו בתפילה על אנשי סדום, הוא כבר כיוון על הימים הנוראים שעברו עלינו לטובה. אמר אברהם, ריבונו של עולם, אם בן אדם מתנהג טוב ב-50 ימים, מה תעשה לו? מהקדוש ברוך הוא, 50 ימים אני לא אגע בו. מה זה 50 ימים? מראש חודש אלול עד חב בחודש תשרי. חב בחודש תשרי זה ערב או שנה רבה. או שנה רבה זה יום של אברהם אבינו, זה ה-51 שאברהם קיבל. אמר, אם יהיה 50 יום, יהיה בסדר? אמר, 50 יום לא נוגע בהם. אם יהיה 45, מה זה? עד מתי? עד היום הראשון של סוכות. אומר המגלה עמוקות, ראשון לחשבון אבונות. מתי זה יום הראשון? 45. אומר, יהיה 45, לא יגע בו. אומר אברהם, אם הוא יהיה רק 40, ממתי 40? מראש חודש אלול עד יום הכיפורים, לא יגע בו. אומר אברהם, ואם הוא יהיה 30, מה מתי? מראש חודש אלול עד לא יגע בו. ואומר אברהם שלו, אם יהיה רק 20, הוא יתחיל רק בראש השנה, ויהיה טוב מראש השנה עד ראש שנה רבה. אומר, לא נוגע בו. אברהם שלו, אל יחר בני אדוני, ואדברה אחר פעם. אולי 10, מראש השנה עד יום כיפור. אומר, גם בזה אני לא נוגע. אומר הספר מגלה עמוקות, זה מה שכתוב כאן. יהיה כפרה בראש השנה, ואם לא ביום הכיפורים, ואם לא בו שנה רבה, אז הכל יש לנו בזכות אברהם. אז יוצא שכל הימים שקיבלנו, הכל בא בזכותו של אברהם. מגלה עמוקות. אם ככה רבותיי, חשבתי, אני אומר שוב, חשבתי, קחו את זה ברבון מוגבל. אומר הזוהר, אברהם וחמישה צדיקאיה, למה? בגלל שהזוהר סבר, אברהם וחמישה צדיקאיה, הגעת לו שנה רבה, חוזרים בחזרה לאיפה? אברהם אבינו. בא רבי אבא ואומר, לא ייתכן דבר כזה. אומר רבי אבא, חייבים להכניס את דוד המלך, למה דוד וחמישה צדיקאיה ביחד איתם? למה? רבותיי, בואו נשמע כאן פצצה. מי המלאכים שהגיעו לביתו של אברהם אבינו? הבאנו מקודם, רפאל לרפא את אברהם, מיכאל לבשר לשרה, וגבריאל בא להפוך את סדום. שואל החידושי הערים גמרא במציאה דף פיוו, תימה לי, יש לי פליאה, תגיד לי בשביל מה הגיע מלאך גבריאל לביתו של אברהם אבינו? בשביל מה הוא בא? מיכאל לבשר לשרה הבנתי, רפאל לרפא את אברהם הבנתי, גבריאל לא הולך להפוך את סדום? תחכה בצומת סדום. בשביל מה באת? בשביל מה באת? אברהם אבינו מוזיאון? בשביל מה באת אליו? זקן בן 99, שלישי למילה, חולה, מה באת עכשיו? להטריח אותו, לרדוף אחרי פר בשבילך? הרי פר אחד ברח כתוב בחז"ל, ואברהם אבינו רץ עד איפה? עד חברון, עד מערת המכפלה. אתם יודעים מה זה לרוץ בגיל 99? מבאר שבע לחברון? מה? האדם עולה 4 קומות, אין לו אוויר. 99, שלישי למילה, רץ אברהם אבינו לרדוף אחרי הפר. בשביל מי? בשביל גבריאל. אם גבריאל לא היה בא, אז כמה יש? 2, בשביל 2 היה לו. 1 ברח, הוא אומר, יאללה, כפרת עוונות, שילך, מוכו לו, כנראה נשמה ירדה. גיל לו, מוכו לו, ילך. מה עושה כאן? לא, צריך לבוא גם גבריאל. בשביל מה הבא? שואל החידושי הערים. אומר החידושי הערים, תשובה נפלאה. אומר החידושי הערים, כשגבריאל ירד למטה, אומר, כושבוכו, אתה הופך את סדום. שאל גבריאל, ריבונו של עולם, אני הופך את סדום, בסדר גמור. עם לוט או בלי לוט? שאני הופך אותה, הופך עם כולם ביחד, או אני מציל את לוט, יש שם לוט, חי שם. אומר להקדוש ברוך הוא, תלך לאברהם אבינו, ותשמע מה הוא פוסק. הוא פוסק. למה הוא פוסק? קדוש ברוך הוא בא לדבר איתו, אומר הקליוקור, מה? והראה אליו השם בלוני ממרא, והוא יושב, אומרים חז"ל, מה? סימן לבניך, שמתי שיושבים בדין, מה יהיה? הדיינים יושבים, והקדוש ברוך הוא נמצא מעליהם, והוא יושב, כך כתוב, למדך שאלוקים ניצב בדת כל, שואל מה הלימוד כאן לגבי בדין, אומר הקליוקור, על מה דנו שם? הם דנו על סדום, להרוס את סדום, הורסים את סדום, מחריבים את סדום, אז זה הדיון. אומר הקדוש ברוך הוא למלאך גבריאל, לך, אברהם אבינו יפסוק את ההלכה, תלך, תשאל אותו מה לעשות, מה? אומר החידושי הערים, חידוש נפלא ביותר, יש גמרא במסכת יבמות בדף עין וב, אומרת הגמרא, דנו, דואג האדומי ביחד עם אבנר בנר. ברגע שהגיע דוד המלך, שאלו אם דוד המלך ראוי לבוא בקהל או לא. אמר דואג האדומי, מה פתאום? אסור לו לבוא בקהל, למה? כי הוא יצא מאיפה? ממואב, ונאמר בתורה, לא יבוא המוני, הוא מואבי, אז אסור לבוא בקהל.
אמר לו אבנר בן נר, זה לא נכון. אמר לו, למה זה לא נכון? כתוב בתורה, לא יבוא ממזר בקהל השם עד עולם. אז למה אתה אומר שזה לא נכון? אמר לו אבנר בן נר, כי כתוב בתורה סיבה, על דבר אשר לא קידמו אתכם, בלחם ובמים. אמר לו אבנר בן נר, דרשו חזל שמואל ובדינו, איש דרכו לקדם, אישה אין דרכה לקדם. אם ככה כתוב על דבר אשר לא קידמו אתכם, איש דרכו לקדם, אישה אין דרכה לקדם, אז מה אתה רוצה? לכן עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מאביה. עד כאן אמר לו אבנר בן נר. יוצא שבזה שאישה לא יוצאת לקדם, התירו מואביה לבוא בקרם ישראל. רבותיי, מאיפה אנחנו יודעים שאישה לא יוצאת לקדם? התשובה, פרשת השבוע. פרשת השבוע שואלים המלאכים את אברהם, אבינו, תגיד לי, איה שרה אשתך? אומר אברהם, היא באוהל. מה הם שאלו? נגיד, למה היא לא יוצאת להגיש? הכל אתה שלישי למילה מגיש, למה הגברת שלך לא מגישה? אומר, תשמע, אם הייתם באים פה עם נשים, היו פותחים עזרת נשים, הייתה מגישה. גברים, אומר, אני מגיש, מה, אשתי לא יוצאת להגיש, מה? פעם ברוך השם. אז אישה לא יוצאת להגיש, אז אישה לא יוצאת לקראת גברים. אז אם אישה לא יוצאת לקראת גברים, פירוש הדבר שעמוני ומואבי הם אסורים. עמוני, אומרים חזל, מואבית ועמונית, מותרים לבוא בקהל. אם ככה יוצא, ברגע שאברהם אבינו אמר שהיא באוהל, מכאן נפסקה הלכה שמה? עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מאביה. אז איפה יצא הפסק? בביתו של אברהם אבינו. אומר החידושי הרים. מה? לא הבנתי את השאלה. עוד אותה שאלה. אבל דוד הוא המלך. דוד הוא המלך, אז עליו הדיון. עובד אישה, כמובן שאם אתה פוסל את רות המואביה, פסלת את כל השולשלת. אבל הנושא הוא דוד המלך, אז זה כל הנושא. אם ככה בסייעתא דשמיא יוצא, שבביתו של אברהם אבינו נפסקה הלכה של עמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואביה. אלה הדברים שאומר החידושי הרים. אומר החידושי הרים, לכן הגיע גבריאל אל הסוכה. למה הוא הגיע לסוכה? הוא רצה לדעת ההלכה. אז אם אברהם אמר לו שאישה לא יוצאת, אז הולכים להציל את לוט. למה? כי מלוט תצא רות המואביה. אם תצא רות המואביה, יצא דוד המלך. אז הולכים להציל אותו. ויבואו שתי המלאכים סדומה בערב. מי המלאכים שבאו סדומה בערב? הגיע ביחד, הגיע מלאך גבריאל כדי להפוך, והגיע המלאך מיכאל כדי להציל את דוד המלך. ולכן נאמר את שני בנותיך הנמצאות. מה זה שניך בנותיך הנמצאות? הנמצאות הכוונה למציאות. מי זה המציאות? אומרים חזל, רות המואביה ונעמה המונית. עד כאן הדברים שאומר הספר חידושי ערים. רבותיי, אני רוצה ללכת עוד שלב אחד. מה פתאום המלאכים שואלים את אברהם אבינו, איה שרה אשתך? מה? לא מבין. המלאכים קיבלו אוכל? אכלו? אכלו? נחלה, נראים כאוכלים. אין, הצלחת ריקה. בראבו. מה אתה שואל אותי, איה שרה אשתך? תגיד תודה. תמסור לי אשתך, תודה רבה. מה אתה שואל אותי, איה שרה אשתך? מה זה מעניין אותך? מה מעניין אותך, איפה אשתי? לא שאלה מאוד פשוטה. לא אני שואל, חזל שואלים, מה רבו מציע? מה פתאום שבאים אנשים שואלים, איה שרה אשתך? מה אתם שואלים שאלה כזו? אומר רש"י, בסדר? אז אם אתה אומר לבשר לשרה, אתה יכול להגיד, תקרא לאשתך, אני רוצה להודיע לה משהו. הם שואלים, איה שרה אשתך? רש"י לא עונה את התירוץ שלך, הגמרא לא עונה את התירוץ שלך. אומרת הגמרא, אתה יודע למה הם שאלו? כדי לחבבה על בעלה. בת כמה הייתה שרה ממנו? כמה? 89, לא? היא הייתה אברהם המוגר מנה בעשר שנים. כמה שנים הם כבר נשואים? 74 שנים. 74 שנות נישואים מלמדים אותנו חז"ל שעדיין יש עניין לחבב אישה לבעלה. שמעתם? הנישואים הצעירים. תשמעו. 74 שנים יש עדיין עניין לחבב אישה לבעלה. רבותיי, אינם היא מביא רש"י תירוץ נוסף. מה רש"י אומר? למה שאלו איה שרה אשתך? תירוץ נוסף ברש"י. רש"י! רש"י, וואי וואי וואי, רש"י, אומר רש"י, לשגר לה
כוס ברכה, ככה מביא רש"י, דברי גמרא, כוס ברכה, פעם לא חשם. מה ברכה? איזה כוס ברכה? למה צריך לשגר לכוס של ברכה? למה? זה זימון. ואז מה אם עושה זימון? מה קרה? יש כוס של זימון, למה צריך לשגר לשרה? רבותיי, גמרא במסכת ברכות, דף נון, א' עמוד ב', מביאה הגמרא שאולה התארח בביתו של רב נחמן. כשהוא סיים, הוא בירך ברכת המזון על הכוס, ונתן לרבי נחמן לשתות מהכוס. אמר, בבקשה, תשתה מהכוס. שתה. ביקש רבי נחמן מאולה, תעשה טובה, תתן גם לאשתי, איך קראו לה? ילתה. תיתן לה בבקשה גם כן מהכוס. למה? כי אמר לי רבי יוחנן, שאין פרי ביתנה של אישה מתברך, אלא מפרי ביתנו של איש, שנאמר וברך פרי ביתנך. מפרי ביתנך מתברך את פרי ביתנה של איש. נו, אז נשלח לו כוס של ברכה, פיין. טוב, אתם רוצים להיכנס לסוגיה? זו סוגיה של שעה הלכתית. היה שם בכלל ברכת המזון? היה שם ברכת המזון? היה ברכת המזון? אם הם אכלו, הם היה. אני שואל אתכם, אכלו? אכלו, נגיד שאכלו. אכלו לחם? היה שם מצות? רש"י אומר לא אכלו. נגיד שהם כן אכלו. הם אכלו? הם אכלו הכל, גם לחם, עשו שם שלוש שעים. כל שעה זה 8 קילו. אכלו את זה או לא אכלו את זה? זרקו את זה? שרפו, למה שרפו? למה, מה קרה? למה, אין לך אנשים ש... לא, אני שואל אבל אכלו, אני שואל במציאות, אכלו? מחלוקת שלמה בחזל, למה? כי חזל אומרים שהיא פרסה, נדע, זרקו, הלחם לא בא בכלל לשולחן, אז איזה זימון היה, טוב? אבל שצריך להיכנס לכל הסוגיה, אכלו לחם, אכלו לחם, כן נטמא, לא נטמא, שכחו, טוב? רבותיי, יש שבת ארוכה, מתחיל צאת השבת, כניסת שבת ב-4, בעזרת השם ב-7, אתם כבר אחרי אוכל עד 7:30. יש לכם לדעת, אם היה שם זימון, לא היה זימון, בכל אופן, שלח ברכת המזון. פיין, שלח את ברכת המזון. רבותיי, בא מגלה עמוקות, פרשת ואתחנן, אופן קופנון דלת, או קופנון בית. שואל שאלה מאוד יפה, מה שלח לכוס של ברכה? איזה כוס של ברכה? לא היה שם זימון בכלל. לא יזימו למה, נטמעה, איזה כוס של ברכה, על מה אתה מדבר? אומר הספר מאיר עלי עמוקות, הוא שלח לה כוס, לרמוז לה, על כוס של ברכה עתידי, שיהיה בגלל זה שהיא לא יצאה מהבית. לא כוס של ברכה עכשיו. בגלל שלא יצאת מהבית, יהיה בעתיד כוס של ברכה. איזה כוס של ברכה? אומר המגלה עמוקות, אומר את הגמרא בפסחים של עתיד לבוא, כשנאכל בעזרת השם, את הלוויתן. מנה ראשונה דגים, והמנה השנייה נאכל את שור הבר, ולקינוח נשתה יין המשומר לצדיקים, זה יהיה סעודה חמצה לפתיונה. סעודה, סעודה. גומרים את הסעודה, נותנים לאברהם אבינו, אומרים, בבקשה, אברהם, תזמן. אני לא מזמן. מה, למה? הוא אומר, אני נולדתי בן ישמעאל, וואלה, אני לא, לא מזמן. יצחק, בבקשה, תזמן. לא אומר, חס וחלילה, מה? אני יצא לי עשיו, אני... יעקב! 12 בנים פרחים, לא בשום, למה לא? הייתי נשוי לשתי אחיות, לא יכול. בבקשה, מוישה רבינו, לא ישנה תוירו. לא, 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 מה קרה? לא קיימתי מצוות יישוב ארץ ישראל, לא נכנסתי לארץ ישראל. טוב, יהושע בן נון, לא אומר יהושע בן נון, אני לא יכול. מה קרה? אומר, אני לא יכול, אבל נולדו לי רק בנות, אומר, לא קיימתי פריה ורבייה. אף אחד לא רוצה לזמן, כל אחד אומר, עם התיק שלי. אומר דוד המלך, מה קרה? תביא את הכוס, אני מברך. תביא את הכוס, אני מברך. מה קרה? מה קרה? הוא מברך. שנאמר, כוס ישועות עשו. כוס ישועות עשו. שואל הספר, שלה הקדוש, בהגדה של פסח. מה זה? אף אחד לא מעיז לברך, בא השלה, אומר, אני מברך. מה קרה? אומר דוד המלך מברך, למה? אומר השלה הקדוש, הגמרא במסכת ברכות, דף מ"ו אומרת. בעל הבית בוצע ואורח מזמן. יש לך אורחים, אתה עושה מוציא לחם מן האורץ, ולאורח אתה נותן לזמן. אומר השלה, אמר דוד המלך, אתם כולכם בלבטים,
אברהם זה עם ישראל, יצחק זה עם ישראל, יעקב עם ישראל, משה עם ישראל, יהושע, כולכם עם ישראל. אני אורח, למה אני אורח? כי אני באתי מרות המואביה, אז אני אורח אצלכם. אם אני אורח אצלכם, תביא לזמן. אומר דוד המלך, היות ואני אורח, תן לי בבקשה לזמן. אומר אם ככה, שלח הקדוש, זה מה שאף אחד לא רצה לזמן. אומר דוד המלך, בבקשה, תנו לי, כי אני אורח, אני מזמן. טוב. מה הוא אמר, כוס ישועות אשא? אומר המגלה עמוקות, כוס ישועות אשא. אמר דוד המלך, אתם יודעים למה אני יכול להרים כוס? כוס בגלל אשא. אשא ראשי תיבות, איה, שרה אשתך. אתם יודעים למה אני יכול לקחת כוס ישועות? למאיפה בא לי הישועה? כל הישועה הגיעה לי מאיפה? בגלל ששרה נשארה באוהל. אם נשארה באוהל, אז מזה הותרתי לבוא בקהל, כי מזה לומדים איש ולא אישה, כי אישה אין דרכה לקדם. אז להיות אישה אין דרכה לקדם, יכלתי להיכנס לתוך כרם ישראל. לכן כוס ישועות אשא. למה? בזכות מי? בזכות האשא של שרה אמנו. עד כאן הכל בסדר. פיין. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, הבנו הכל. בא רבי אבא ואומר, רבינו הזוהר הקדוש, אתה אומר אברהם וחמישה צדיקיה. אומר רבי אבא, רגע, איפה דוד המלך? מה אתה רוצה מדוד המלך? היום השביעי הושענא רבי, למי שייך? לאברהם אבינו. למה? כי אברהם אבינו נתן לקדוש ברוך הוא את היום הזה. בא רבי אבא ואומר, לא ייתכן. למה לא ייתכן? הרי כל חג הסוכות ממי קיבלנו? מאברהם אבינו, וישענו תחת העץ. כל מה שקיבלנו את חג הסוכות בזכותו של אברהם אבינו. מתי קיבלנו את חג הסוכות? שבאו המלאכים לביתו של אברהם אבינו, ואמרו לו, בבקשה, תתארחו אצלנו. בא המלאכים, היא הגיעה, כולל הגיע גם גבריאל. אם הגיע גם גבריאל, מזה הוא למד שעמוני ולא עמונית, מואבי ולא מואביה. אז מתי הותר דוד המלך לבוא בקהל? ביום הראשון של חג הסוכות, שהתארחו המלאכים בביתו של אברהם אבינו. בא רבי אבא ואומר, איך אתה יכול להוציא דוד המלך? הרי כל חג הסוכות נוצר בזכותו של אברהם, ביום הראשון של הישענות תחת העץ. מי היה הישענות תחת העץ? שלושת המלאכים, כולל מי? כולל גבריאל. אם כולל גבריאל, בזכות שגבריאל בא לשם, הלכו להציל את לוט. הלכו להציל את לוט, יצא מזה דוד המלך. אם ככה אומר לו רבי אבא, איך אתה יכול להוציא? על זה נאמר, הרחמן יקים לנו את סוכת דוד הנופלת. סוכת דוד הנופלת, מי זה? זה ברנפלי, זה המשיח. איפה נוסד המשיח? המשיח נולד בסוכה של אברהם אבינו. אז איך אתה יכול להוציא אותו? אומר רבי אבא. שם בסוכה, שם הוא נולד. מי שנולד בסוכה, אתה יכול להוציא אותו? בא רבי אבא ואומר, אברהם וחמישה צדיקיה, ודוד מלכה משיחה אימי. עם אלה הדברים, גמרנו את הסוכה של אברהם אבינו. בוא נעבור לסוכה של סדום. כן. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבותיי, בוא נעבור לסדום. אז הבנו, תסתכל בתוספות. תסתכל בתוספות, מסכת ראש השנה דף י' ד', יש שם תוספות ארוך. תופס כמעט שלושת רבעי עמוד ומדבר על זה. רבותיי, אני רוצה בעזרת השם להיכנס לעניין של חג הסוכות בסייעתא דשמיא, נעבור ברשותכם לסדום. רבותיי, סדום היה מקום הכי עשיר בעולם. הכי עשיר בעולם זה סדום. חז"ל אומרים, מביאים פסוק בספר איוב, שהמקום שנקרא סדום, יש שם מרבצים של זהב. כך כתוב בחז"ל. אדם היה עוקר צנון מהערוגה, צנון. צנון, אתם יודעים, יש לו קצת זקן. כזה זנב יוצא. היית מוציא אותו החוצה, היה על זה מטילי זהב. מטילי זהב, ככה חז"ל אומרים, לומדים מזה מפסוק באיוב. מקום ספיר אבניה ואפרות זהב לו. סדום היה המקום הכי עשיר בעולם. אנשי סדום אמרו, הם לא רוצים אורחים, לא רוצים אורחים. אומרים חז"ל, למה אמרו לא רוצים אורחים? נחלה הרגל מבנותינו. הם לא רוצים אורחים. אני מקריא ברשותכם את דברי חז"ל. חז"ל מופיע גם בסנהדרין קופתט וגם מופיע אותו דבר במחילתא. סנהדרין קופתט, אנשי סדום לא נתגאו אלא בשביל טובה שהשפיע עליהם הקדוש ברוך הוא. ומה כתיב בהם? ארץ ממנה יצא לחם ותתיה נהפך כמו אש, מקום ספיר אבניה ואפרות זהב לו. נתיב לא ידעו עית ולא שזבתו אין היה.
אומרת הגמרא, וכי מאחר שארץ ממנה יצא להם אפרות זהב לו, למה לנו עוברי דרכים? שאלו אנשי סדום, מה אנחנו צריכים עוברי דרכים? שאין באים הנה, אלא לחסרנו מממוננו. בוא נשכח תורת רגל מבינותינו. מי צריך פה אורחים? רבותיי, מה עשו האורחים? אתה לא נמצא. הם לוקחים צנון מהרוגה, ומה יש בתוך הצנון שיוצא מהרוגה? מה יוצא? מתוך הצנון שיוצא מהרוגה יש זהב. אם יש שם זהב, אז מה? אז אנשים יש להם זהב. בוא, לא ניתן להם להיכנס. היו מתנהגים להבריח אורחים מהעיר. רבותיי, אתם יודעים מה היו עושים? היה אסור להיכנס עם אוכל. אסור להיכנס עם אוכל לסדום. אלא מה? מי שרוצה לעשות סיור, בלי אוכל. לא מוכרים אוכל. כמה זמן אתה יכול להתקלם בלי אוכל בשתייה? אתה יכול לעשות סיור של כמה זמן? חצי יום. סדום, אתם יודעים שם, מזג אוויר לא... מי יודע מה. נו, באים לסדום, מסתובב חצי יום, אתה עם לשון בחוץ. אין מה לעשות. לא מוכרים אוכל, אין אוכל, אתה רק יכול לעשות סיור, שתי תמונות, ללכת הביתה. אנשי סדום ראו שאנשים נשארים בסדום. איך יכול להיות? אין אוכל. מה הם ראו? אומרים חזל במדרש, הם ראו שאנשים מביאים רוגטקות. מה זה רוגטקה? כזה, מקלע. אז זה תופסים, מכניסים אבן, עושים טק. מה עושים עם זה? מורידים יונים. יונים יש על זה. צ'ק. אמרו, מה? אנשים משתמשים רוגטקות להוריד יונים? אז לא היה להם אפשרות לבדוק בתיקים מי הביא איתו. החליטו, מורידים את כל העצים בסדום. אין עצים. אין עצים. למה? אם אין עצים, אז מה קורה? אין יונים. אומר הפסוק, נתיב לא ידעו עית ולא שדבתו אין היה. ציפורים לא עפו שם. איזה מקום. אין ציפורים. פיין. אומרים חזל, פעם אחת, ראו שאיזה אני אחד מחזיק הרבה זמן מעמד. זה אני... יום, יומיים, שלושה, מים אין, אוכל אין, מאיפה הינשוף הזה מחזיק מעמד? החליטו לעשות מעקב. מה ראו? ראו את הבת של לוט, הולכת מביאה לשאוב מים מהבאר, ועל הדרך זורקת לעני שתי סנדוויצ'ים, כאילו לא ראתה אותו, נתנה לו, והוא מתקיים. מה עשו לה? במדרש כתוב שרפו אותה. שרפו אותה. כן, יש גם דעה שמרחו אותה בדבש. יש גם דעה כזאת שמרחו אותה. כן, אבל למה מרחו אותה בדבש, אתה יודע? כן, אבל למה? בשביל מה? למה לא הרגו אותה בשריפה? אבל למה מרחו אותה בדבורים? מה היה העניין עם מרח בדבורים? רבותיי, ראיתי רעיון נפלא בספר מעיין השבוע. באו אנשי סדום ואמרו לה, גברת, את כולך צדיקה, אה? את נותנת אוכל לעניים, ואת אומרת שאנחנו לא בסדר. אנחנו לא נותנים אוכל, אה? אנחנו רשעים ואת צדיקה. גברת, גם אנחנו צדיקים כמוך. אנחנו גם רוצים לתת לאחד. הבעיה היא, שאם אתה נותן לאחד, אתה יודע מה קורה? כולם באים. תראי מה זה. אם עוקצת אותך דבורה אחת, לא קורה כלום. אבל למה קורה אם 100,000 דבורים מכה אחת? מתים מזה. לכן מרחו עליה דבש להראות, את רואה? מדבורה אחת לא קורה כלום. אבל אם באים הרבה דבורים, הורגים אותך, זה כדי להרגיע את כולם, אתם רואים? אני אחד, זה לא נורא, זה הקיצה קטנה, נתת לו 20 שקל, הקיצה קטנה. אבל אם מגיעים לך 50 עניים, זה כבר הקיצה גדולה, אז לא חיים עם זה. כך ראיתי בספר, מעיין השבוע לבאר את הדברים. בכל אופן, שרפו אותה. רבותיי, יוצא שהמקום הכי עשיר בעולם היה סדום. עם אלה הדברים, אני רוצה לשאול שאלה. אנשי סדום, הקדוש ברוך הוא הביא עליהם שתי מכות. מה הקדוש ברוך הוא הביא עליהם? הקדוש ברוך הוא הביא מהשמיים גופרית ואש. גופרית ואש מן השמיים. חוץ מזה מה עשה הקדוש ברוך הוא? הפך את האדמה. למה להפוך את האדמה? למה להפוך את האדמה? אם אתה מביא עליהם גופרית ואש מן השמיים, לא מספיק. מתו, לא? למה להרוס את האדמה? אי אפשר לתת את זה לבני ישראל? מה קרה? תגיד לאברהם אבינו, תעבור לסדום, בן פורת יוסף, יש זהב, תוכל למכור, לעשות חיים משוגעים, אה? למה? למה צריך להפוך את זה? שאלה נפלאה, לא? אומרים חזל, דע לך שזה לא רק גופרית ואש. בהתחלה ירד גשם. והשם, אומרים חזל, אם תיר, לא כתוב באלוקים. מה כתוב? והשם אומר, שתחילה ירד גשם,
אמר יחזרו בהם טוב, אם לא, אחרי זה דנפח גופרית ויש מן השמיים. בהתחלה הקדוש ברוך הוא הוריד עליהם גשם בדיוק כמו גודור המבול, ואחרי זה גופרית ויש, למה? אומרים חז"ל במדרש רבה, דע לך שבדור המבול, דור אנשי סדום, היו שלושה חטאים. מה היו? אומרים חז"ל. ואנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, רעים אלו לאלו. חטאים בגילוי עריות, להשם בעבודה זרה, ומאוד בשפיכות דמים. אומר השם ישמואל, דע לך, שגופרית באש ומים הגיעו כנגד ג' עבירות חמורות. מים על גילוי עריות, כמו שנעשה בדור המבול. אש על עבודה זרה, כי השם אלוקיך אש אוכלה כל קנה, וגופרית בגלל שפיכות דמים. שואל אם ככה השם ישמואל, שאלתי את אבא שלי אבני נזר, אם הם מתו במים, בגופרית ויש, אז בשביל מה צריך להפוך? אמר לי אבא, כך הוא כותב, אמר לי אדוני אבי, אמר הקדוש ברוך הוא, עולם חסד ייבנה, העולם נברא על חסד, זה התשתית של העולם. במקום שלא רק שלא עשו חסד, אלא מה עשו? רדפו אחרי אנשים שעושים חסד, הרגו אנשים שעושים חסד. אז מה זה? הפוך ממה? הפוך מכל תכלית בריאת העולם. אברהם אבינו, מה המהות שלו? אברהם העמידה שלו? חסד. מה אברהם הולך לעשות? הוא רץ אחרי אורחים, מה? וירץ יקרתם, וישתחו. גם בסדום רדפו אחרי אורחים. אתם יודעים בשביל מה רדפו אותם? להרוג אותם. אצל אברהם אבינו רצו לתת להם לאכול כדי להחיות אותם. בסדום רדפו כדי להרוג אותם. יוצא שסדום הוא ההפך מהמידה של אברהם אבינו. עד יש לך סוכה של אברהם אבינו רצים לקבל אורחים, ויש לך סוכה של סדום, מה עושים שם? שם רודפים אורחים שיצאו מפה החוצה. מי שמכניס אורחים, מה עושים לו? הורגים אותו. אם ככה רבותיי, הגענו לפירוש נפלא ביותר. התורה כותבת לנו שאשתו של לוט הפכה להיות נציב מלח. למה היא נהייתה נציב מלח? מה מה? למה הפכה להיות נציב מלח? חז"ל אומרים, מופיע בחז"ל, שבאו האורחים, היא בישלה לאורחים אוכל. בישלה להם אוכל. כתוב בתורה, ומצות עפה ויוכלו. אומר המדרוש, ומצות עפה, מצות מלשון מצה ומריבה. התפתחה מריבה בבית בין מי? בין לוט לאשתו. אשתו של לוט אמרה, אני לא שמה מלח. לא שמה מלח. אמרה לו, את המנהג הרע הזה להכניס מלח באוכל, אתה הולך להביא לפה? אבל הוא אמר לה לבשל, אין לה ברירה. מה היא בשלה? לקחה תרנגולת, שמה אותה במים, בלי אבקת מרק, בלי מלח. בשלה אותו בתוך מים. אכלת פעם עוף מבושל במים, בלי שום תבלינים? אתה יודע איזה טעם יש לזה? כמו של צמיג של מסעית. זה הטעם. אם אתה רוצה לטעום, אתה לא צריך לתחתוך אתך מסעית, תאכל זה אותו טעם. אשתו של לוט אמרה, אצלי אין מלח. נגטיב לאברהם אבינו. אומרת התורה, אתה יודע מה אברהם נתן? נתן שלוש לשונות בחרדל. מה אכפת לך מה הוא נתן? אדוני, זאת הקמצנית, לא נתנה אפילו מלח, שיוכלו צמיגים. אברהם אבינו מה נתן? שלוש לשונות בחרדל, הפוך על הפוך. למה? פה נותנים שלוש לשונות בחרדל, ופה נותנים לאכול עוף בלי מלח. אז זה הפוך על הפוך. אמר לי אבי, אומר הספר שם ישמואל, אמר לי אבני נזר, במקום שהעולם, עולם חסד ייבנה, אצל אברהם אבינו, אלה תולדות השמיים והארץ בהי ברם, אל תקריא בהי ברם, אלא באברהם. אצל לוט, אנשי סדום, בדיוק להפך. מה עושים? אם העולם לא נבנה שם בחסד, מה עושים אותו? הופכים אותו. אם העולם של הבניין הוא בחסד, כשיש אנטי חסד, אז מה עושים? הופכים את המקום. אז חוץ ממים וגופרית ואש, גם הפך את המקום. בא רבי צדוק הכהן מלובלין, ואומר דבר נפלא, בפרי צדיק, במאמרים שלו לחג הסוכות. המקום הכי טוב בעולם, זה סדום. סדום מלא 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 זהב. נו,
מה קורה עם זה עכשיו? אנחנו עכשיו עדיין אין לנו את סדום. אבל לעתיד לבוא, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, לעתיד לבוא, יחזור בחזרה מלך המשיח לסדום. למה? כיוון שהמשיח התחיל בסדום. איפה הוא התחיל? אצל לוט. הוא יצא מתוך סדום, והקדוש ברוך הוא הפך אותו. כשיבוא מלך המשיח, אתה יודע מה הוא יעשה? הוא יהפוך את המקום מחדש. דוד המלך יצא משם, אז הפכו אותו. אבל שיבוא דוד המלך, יחזירו בחזרה את המקום לקדמותו. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, זה מה שנאמר בפסוק. מקום ספיר אבניה ואפרות זהב לו. אתה יודע מה יהיה לעתיד לבוא? היום יש לנו לב של אבן. כך אומרים חז"ל בגמרא במסכת סוכה. שבע שמות יש לו ליצרה, ואחד אבן. למה? והסירותי את לב האבן מבשרכם. לב של אבן. אומר רבי צדוק, אבל לעתיד לבוא יהיה הלב שלנו אבן ספיר. מה זה אבן ספיר? אבן ספיר, מי קיבל לעשות אבן של ספיר? משה רבינו, ממה הוא עשה את הלוחות? פסולך, מאבן של ספיר, אומרים חז"ל. אומר רבי צדוק, כשיבוא משיח, מה יהיה? הקדוש ברוך הוא ישחוט את היצר הרע. אז איזה לב נקבל? לב של ספיר. אומר רבי צדוק, זה מה שנאמר אצל סדום, מקום ספיר אבניה ואפרות זהב לו. מקום ספיר אבניה, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, פסולך, שני לוחות אבנים, מאיפה? מאבן סנפיריון. מהסנפיריון הזה אומר חז"ל, פסולך, פסולת הלוחות שלך, מזה נתעשר משה רבינו. לעתיד לבוא, אומר רבי צדוק, הלב שלנו כבר לא יהיה לב של אבן. הלב שלנו כבר יהיה לב שכולו ספיר, אבן סנפיריון, שמזה עשה משה רבינו את הלוחות. אם ככה נוכל להבין, זוהי הסוכה. הסוכה שהקדוש ברוך הוא יושיב אותנו לעתיד לבוא. הסוכה היא הסוכה של סדום. לא הסוכה של סדום שרוטפים אחרי אורחים לגרש אותם, אלא הסוכה תהיה סוכה של אברהם אבינו. אבל אותה סוכה שאנחנו אומרים, הרחמנו יקים לנו את סוכת דוד הנופלת, איפה היא תקום? בסדום. למה? כי הסוכה הזאת שייכת לדוד. מאיפה יצא דוד? יצא מסדום. בעזרת השם, כל מי שישב בסוכה, בעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יושיב אותנו בסוכה של סדום. יזכנו הקדוש ברוך הוא שנדבק במידותיו של אברהם אבינו, ונזכה לגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.